מה להגיד לגפריאל ומיכאל? טוב, תשמעו, אני מכניס אתכם עכשיו ל-1700. הלו, בעל שם טוב פה בפנים. הלו, מתחיל סיפור חבר'ה, מתחיל סיפור. סגי, בעל שם טוב, אתה חייב, אתה אוהב את זה אתה. איפה בני? מעשן סיגריה. מעשן שיגייר. אז זהו, כתוב בכתבי הבעל שם טוב, אשר אתה שומע? כתוב בכתבי הבעל שם טוב, בשנת 1700 בערך, הבעל שם טוב הגיע לברודי, אולי 1700 וקצת, הגיע לברודי, לעשיר גדול, ונכנס להתארח אצלו, להתאכסן אצלו. החתן של העשיר הזה, הילד חתן שהתחתן עם הבת שלו, ההורים שלו היו מפוזנה, והבעל שם טוב שאל אותו כמה זמן הוא לא ראה את ההורים. אז הוא אמר לו, תשמע, אני התחתנתי לפני 3 שנים, ומאז שהתחתנתי חמי קיבל על עצמו לפרנס אותי כדי שאני אשאר לשקוט בתורה, ואני לא נעים לי, תודה, לעזוב אותו, הוא בסך הכל הוא מפרנס אותי, מה עכשיו אני אסע וזה יחזור? אז מאז אני פה. אז הבעל שם טוב הסתכל עליו, אמר לו, כבודו רוצה להתלוות אליי, אני נוסע לפוזנה. אני נוסע לפוזנה וגם אני חוזר, אם תרצה תבוא איתי. שבת לפוזנה ונחזור. הוא התמלא שמחה, אמר, מה זה, אני הולך לראות את ההורים שלי, לא ראיתי אותם כבר כמה שנים, איזה זכות. אמר לו, בוודאי, גם אני אתלווה לצדיק, לבעל שם טוב, וגם אני הולך לראות את ההורים, אין דבר יותר גדול מזה. גם לעשות כיבוד הורים, גם כיבוד רב, הכל טוב. אם כך אמר לו, עלה לעגלה. תעלה לעגלה, ואנחנו נוסעים לפוזנה. עלו לעגלה, עכשיו נגיד שהמרחק, סתם בשביל לסבר את האוזן, מפוזנה לברודי, כן, העיר שהבעל שם טוב נמצא, זה לוקח 8 שעות. נגיד, הם יצאו ביום חמישי בערב, 8 שעות אמורים להגיע לפוזנה. התחילו לדור, 8 שעות, 9 שעות, 10 שעות, ההוא לא מבין מה הולך, אתה יודע, מת לשאול את הבעל שם טוב, עכשיו לא נעים, אתה יושב עם הצדיק, תשאל אותו עכשיו, יענו, גם עשה לך טובה, לקחת לך טריים פעם כל שנייה, תחפור לו, ההוא לא ידע מה לעשות, פתאום העגלה עצרה, פעתה איזה כפר, הבעל שם טוב קרא לאלכסי, אמר לו, אלכסי, בוא, לך בבקשה מאחורי הסבים שמה, יש באר, תשאוב מהבאר מים, אחרי שתשאוב את המים, תביא לי אותם. אלכסי לא שואל שאלות, רץ לשם, מוצא את הבאר, זורק את הדלי, מרים מים, שואב לתוך ככה חמת של מים שהיה להם, ובא לבעל שם טוב עם השק של המים הזה. נותן לו את הנוד הזה של המים, הבעל שם טוב לוקח 2 כוסות, 6 ספלים, שופך אחד לבחור ואחד לא, ולפני שהבחור שותה, הבעל שם טוב אומר לו ככה, דברך. הוא מסתכל, אומר לו, מחילה כבוד הרב, כן, לוקח את הכוס, מברך. מברך ברוך אתה השם, שהכל נהנה. לא, ושותה. טוב. עברו עוד 5 דקות, והם עולים לעגלה, ועוד פעם מתחילים לדור. וואלק 8 שעות מברודי לפוזנה, הם כבר עברו 10 שעות, אבל לא הגיעו. אחרי איזה 5 שעות של דהירה, הם עוצרים בתוך איזה יער סבוך כזה, מרוב שהיער היה צפוף, כתוב בכתבי הבעל שם טוב שמתוך שהיער היה צפוף הם לא ידעו אם לילה או יום כבר. עד כדי כך היה חושך בתוך היער. בתוך כל החושך הזה הבעל שם טוב אומר לאלכסי עצור. תופס את האברך הזה, אומר לו יאללה בוא רגע אנחנו צריכים פה להגיד שלום למישהו ונחזור. יורדים, פתאום נכנסים לאיזה בקתה כזאת, כל הבקתה הרוסה, שבורה, רעועה, ילדים ככה זרוקים כזה, כמו מסכנים, רעבים, ופתאום בא ואיזה בן אדם ככה, אומנם נראה אני גמור, מרוד, אבל פנים כזה מיוחדות כמו מלאך. והבעל שם טוב ראה אותו, איך שהוא ראה אותו, אמר לו שלום עליך מורי ורבי. הבעל שם טוב אומר לו, ההוא האברך נלחץ, אומר וואלה מה זה הרב של הבעל שם טוב, איך הוא חי וזה. קיצור הבעל שם טוב תפס את הרב הזה, תפס את הבעל שם טוב, לקח אותו לקרן זווית בבית, התחילו מדברים מעניינם. דיברו ככה איזה חצי שעה, אחרי חצי שעה נפרדו לשלום. שלום רבי, עלו לכרכרה, נסעו. ועל נוסעים לפוזנה. אומר לו, מחילה כבוד הרב, יש לי שאלה. אומר לו, אנחנו פוזנה ברודי, זה 8 שעות.
אנחנו נוסעים כבר הרבה זמן, איך עוד לא הגענו? אמר לו עוד כמה רגעים, אתה תראה את פוזנן. טוב, הוא מחכה כולו בציפייה, מת לראות את העיר, לא ראה אותה 3 שנים, לא ראה את בת ים. 3 שנים, מחכה כולו בציפייה. פתאום הסוסים מגיעים לפאתי העיר. הוא מסתכל, תופס את הבעל שם טוב, אומר לו, הרב, מפה אסור להיכנס, זה הצד של הגויים. יש צד, אתה יודע, זה היה מחולק, היהודים והגויים. אמר לו, תשמע, כבוד הרב, אתה לא גדלת בפוזנה, אני גדלתי בפוזנה, פה זה האוניברסיטה, פה זה השדרה של הגויים, פה אם עובר יהודי, הלך עליו כפות. תסתכל עליו, הרב שם טוב, אמר לו, בני, אל תדאג, אנחנו רק הולכים להגיד שלום לחייט, ונמשיך. אמר לו, הרב, זה החייט, יש לו דיבור איתם, למה הוא מתקן להם את הבגדים, עושה להם את המעילים, כל האלה של הסיום קורס וזה, הם לא רואים אותך ככה, הרב. אמר לו, אל תדאג, הולכים לחייט. הוא עכשיו כולו לחץ, הוריד את הראש בין הרגליים, שיר למעלות, תפילות, פחד פחד מוות, אומר, וואלה, לאיפה הוא נכנס? זה כמו עכשיו, תראה איזה רב אומר לך, יאללה, בוא רגע לשכם. 10 דקות ברגל. מה עכשיו, איפה נלך שם? בשדרה ונצעק על המוחמד זה, מה? טוב, הם נכנסים בתוך השדרה הזאת, כבר מתחילים להיות התקהלויות של בחורים, שהם יודעים שנכנסו יהודים, כי הכרכרות היה להם את הסמלים שלהם, פה הם היו להם צלבים, אני יודע, כל מיני. אמסול, דרש. כן, בקיצור, איך שהבעל שם טוב יורד מהכרכרה, באים חבורה של נערים להזיק לבעל שם טוב. הבעל שם טוב רק מסתכל עליהם, הם רואים את הפנים של המלאך, אומרים, וואו, עזוב אותנו, בוא נברח, בורחים, עוזבים את הבעל שם טוב, הבעל שם טוב יורד מהכרכרה, דופק בדלת של העני. העני הזה, החייט, פותח, איך שהוא פותח, אז זה היה בדיוק יום שישי בצהריים. אז העובדים שלו סיימו לעבוד, היה לו 7 יהודים עובדים. הבעל שם טוב מסתכל עליהם, אומר, רגע, 7 עובדים, והחייט זה 8, אני והאברך 10, שטבח שמו, יש מניין לשבת, שערו פה. אתם עושים איתנו מניין. הוא מסתכל עליו ואומר לו, כבוד הרב, באנו עד פוזנה, ההורים שלי פה 2 בלוקים מפה. אומר לו, לא, צריך לעשות שבת כאן. פה עושים שבת. הוא מסתכל, לא מבין כלום, אבל על כל פנים, אומר, יאללה, זה מה בעל שם טוב אמר, צריך. התחילו להתארגן מנחה של שבת, באו קבוצה של נערים, עוד פעם, רוצים להזיק. כל פעם שמתקרבת קבוצה, הבעל שם טוב רק מוציא את הראש מהחלון, הם רואים אותו, אומרים לו, הכל בסדר, הולכים. וכל פעם הקבוצה הזאת חוזרת למורה שלה. זה קבוצות של תלמידים, וכל פעם מספרים לו שיש איזה יהודי קדוש, שאי אפשר להתקרב לבית אפילו, רק מתקרבים אליו ומהלחץ, אתה יודע, בורחים. אומרים, מה נעשה עכשיו? אומר להם המורה, מה זה? איזה יהודי קדוש? יהודי קדוש? אני אלך אליו. ואני רוצה לראות מישהו שהוא יכול להוריד לי את השנאה שיש לי ליהודים. תנו לי. הוא הלך. הבעל שם טוב בדיוק עלה תפילת מעריב. התחיל להתפלל מעריב. הוא נכנס, מסתכל, הבעל שם טוב רק הסיט את המבט לכיוון החלון, הוא קלט הבעל שם טוב, התאהב בו. כן, דפק בדלת, לא מפסיק לדפוק, והחייט לחוץ, אומר, זה בא להרוג אותנו, תתחבו, לא תתחבו, הבעל שם טוב אומר, פתח לו, הוא אומר, אל תפתח לו, נהיה בלגן, הוא אומר לו, פתח, הכל בסדר. פותח לו את הדלת, איך שהוא פותח לו את הדלת, כן, הבעל שם טוב, כן, הוא פותח לו את הדלת, העני הזה, הוא נכנס, הוא אומר, מחילה מכבודך לחייט, הוא אומר לו, אני רק רוצה לשבת פה, באמת, תן לי רק להסתכל על הבן אדם הזה, בן אדם מיוחד, תן לי לראות אותו וזה. הוא אומר לו, טוב, אבל תבטיח שאתה לא עושה פה, חס ושלום, איזה פוגרום, איזה דבר. אתה לא, לא, אני נשבע לך, אני באמת, תן לי רק לשמוע אותו, לראות אותו, מספיק לי. קיצור, הסתיים תפילת ערבית, אמרו לו עכשיו יש אוכל, אמר להם אני הולך לאכול בבית, רק תגידו לי מתי מחר בבוקר אתם עוד פעם יושבים ביחד, אמר להם אני בבוקר שחרית. בבוקר הוא בא, ישב איתם כל התפילה, האזין לשיעור של הבעל שם טוב, מה זה, חבל על הזמן. הגיע מוצאי שבת, הבדלה, הבעל שם טוב עשה ככה איזה שיעור טוב של הסיומת, וכל אחד הלך לדרכו. טוב, הסתיימה השבת, הבעל שם טוב קורא לאברך, אומר לו יאללה בוא חוזרים לברודי.
אומר לו, מה ברודי? כבוד הרב, באתי לפוזנה, עכשיו אנחנו פה, 2 בלוקים מההורים, תן להגיד להם שלום. אומר לה, בעל שם טוב, זה לא הזמן. לא הזמן שלך להגיד להורים שלום, צריכים לחזור. אבל כבוד הרב, הוא אמר לו, תשמע, עכשיו אני לא יכול להסביר לך, אבל יבוא יום ואתה תבין. טוב, יוצאים החוצה, עולים לקרקרה, הוא כולה מבואס, הוא אומר, יאללה, כל הדרך הלוך, התביישתי לשאול. אבל עכשיו גם ככה לא קיבלתי את מבוקשי לראות את ההורים כביכול, אני אשאל, בא לי לשאול שאלות עכשיו. אמר לי, בוא, מחילה מכבוד אדוני מורי ורבי הבעל שם טוב הקדוש, אני רוצה לשאול לך את השאלות, יש לי כמה שאלות. הוא אומר לו, מה השאלות? אמר לו, טוב, תקשיב, 3 שאלות יש לי. א' כל, היינו צריכים לצאת מברודי לפוזנה. זה לוקח 8 שעות. למה הלכנו לבאר עם העשבים לשתות מים? למה? תסביר לי למה הלכנו לבאר עם העשבים לשתות מים. זו שאלה ראשונה. 2, מה קשור הזקן הזה באמצע היער? מה זה? תסביר לי מה היה יותר חשוב, שאני אפגוש את ההורים שלי, או שאתה תפגוש את הזקן באמצע היער, תדבר איתו כמה מילים ונשאר נמשיך. מה ההיגיון? דבר שלישי, למה עשינו שבת אצל החייל? 2 בלוקים מפה ההורים שלי גרים, למה לא עשינו שבת אצלהם? אמר לו, תראה, 2 שאלות אני אענה לך. 1, יבוא יום ואתה תבין לבד. אמר לו, טוב, על איזה 2 שאלות? אמר לו, שאלה ראשונה, העשבים. אמר לו, תשמע, אנחנו יצאנו מברודי לפוזנה. באמת היינו צריכים לנסוע, אבל היו 2 נשמות שהן תקועות באיזה כפר שם בבאר הזאת. מי זה 2 נשמות? 2 נשמות האלו היו שותפים על הבאר. הם חפרו את הבאר. ואחד עשה קומבינה על השני, ו2 ירדו בחזרה לעולם בגיגול של הבאר, כן? וצריך שתקנו אותם. גיגול של באר? כן, כי הם היו מחלוקת על הבאר והם היו צריכים להחזיר אחד לשני. דברך. והם היו צריכים, כן, תיקון. על המים? כן. דברך. אז הוא, כן, אמרתי לך לברך, למה? אתה היית טרוד בלראות את ההורים שלך. מרוב שהיית טרוד, לא חשבת, באת לשתות. לכן הערתי לך ואמרתי לך, לברך. בזכות זה שברכת, תדע לך, אתה תיקנת את השותף האחד, אני את השותף השני. אומר לו, וראיה לכך שגדל עשב. למה עשב? עושה שלום במרומיו. נהיה ביניהם שלום, גדל העשב, גדל עבר את הבאר. גדל שם עשב? כן. בזכות זה, שזה גדל העשב ברגע אחד. אחרי שהם, זה העשב כיסה. בסדר. אמר לו, עושה שלום במרומיו. אמר לו, וואלה, באמת, רצית אותי, שאלה ראשונה, באמת, תשובה טובה. מחילה מכבודו, מה עם המזקן שם? אמר לו, תדע לך, אתה זכית היום זכות גדולה. אנחנו הלכנו לבקר את משיח בן דוד. למה? כי הוא היה צריך למות ביום שישי. כי הדור לא הגיע לו שיבוא משיח, אז הנשמה הזאת הייתה צריכה להיפטר מהעולם. וזה שהלכנו לבקר אותו, זה משיח בן דוד, ואתה זכית לראות את משיח בן דוד, ובאותו יום הוא גם נפטר. מסתכל, אמר, רוצה לשאול שאלה על העולם, שלא הסתבך. אמר לו, טוב, כבוד הרב, אולי אפשר על השלישי רק את השאלה? אמר לו, לא. יום יבוא, אתה תבין לבד. לימים, התלמיד הזה גדל, נהיה חכם בתורה, במשנה, בהלכה, בהגדה, נהיה דברן גם. התחיל להגיד שיעורים ברבים, והיו מזמינים אותו מקהילה לקהילה, מקהילה לקהילה. יום אחד הזמינו אותו לאיזה קהילה. ובקהילה הזאת שהזמינו אותו, היה גם עוד רב אורח. הוא הזמינו אותו והזמינו עוד אחד, רב אורח. והרב האורח עלה לדרוש לפניו. וכשהוא עלה לדרוש, הוא דיבר דיבורים של חיזוק, חבל על הזמן. אומר זה התלמיד מפוזנה, כאילו הבעל שם טוב בעצמו דיבר אותם. מה זה עשה לי הרהורים, חבל על הזמן. ניגשתי אליו בסוף הדרשה, אמרתי לו, מחילה מכבודך, מאיפה אתה שמעת את הדיבורים האלה? אומר לו, איך? אני מלך, שמעתי אותה מפי הבעל שם טוב הקדוש, אבל אתה מאיפה? אומר לו, מה יש לך? אתה היית בפוזנה לפני 30 שנה, לפני שהבעל שם טוב נפטר, הוא עשה שבת בפוזנה? אומר לו, כן. הוא אומר לו, אתה זוכר את המורה שהיה של הילדים, של האנטישמים בבית ספר?
לא, לא, זה אני. הבעל שם טוב בא לעשות שבת אצל החייט. למה? הסבא שלי, הוא היה תלמיד חבר של הסבא של הבעל שם טוב. ואני פניתי לצד אחד, והוא פנה לצד אחד, כאילו הבעל שם טוב הלך עם הקדושה, אני הלכתי, השם יעזור. ותראה לאיפה הגעתי. ואז באותו לילה, הבעל שם טוב, הסבא שלו נגלה לו בחלום, וביקש ממנו ללכת להציל את הנשמיים. ואז הוא בא לעשות שבת. על ידי הניגונים והתורות של השבת הזאת, אני חזרתי בתשובה. ותראה איפה אני היום. עכשיו אתה מבין למה עשית שבת בפוזנה? ככה. ראיתם, זה הבעל שם טוב הקדוש, זכותו תגן עלינו. שבועות זה היום שלו, גם של דוד המלך, אבל גם של הבעל שם טוב. זכותו תגן עלינו, אמן. רבי חנניה